פאשיניסטות, אז היום אני אראה לכם את הקולקציה החדשה של השפתונים והחולצות של אלין כהן. בואו נתחיל. זו אריזת חג שהיא מיוחדת. היא כוללת 3 שפתונים. זו האריזה שבפנים. אז האריזה כוללת 3 שפתונים. זה פוליה, ביג מאמה וקווין אסתר. אם אתם רוצות לקנות או לרכוש את כל מה שאני מדברת עליו היום, אז אני אשאיר לינק בתיבת המידע לאתר שלה. אז אלין הביא לי את המארז חג ואת שתי השפתונים החדשים ואת החולצות. ואני אראה לכם אותם. זה שתי השפתונים החדשים של אלין, ג'ולי וחנני. אני אקרב אתכם טיפה ונעשה סוואצ'ים. השפתונים הראשונים שאני אתחיל איתם זה הצבעים של החג, שהם הניודים. אני אתחיל עם פוליה, זה אודם שהוא ניוד. זה הגוון פוליה שהוא על השפתיים שלי, וככה הוא נראה על האור פנים שלי. השפתון הבא במארז זה ביג מאמה. לפני שאני אשים את הביג מאמה, אני רוצה להגיד לך שיש לה אור בהיר, אז על השפתיים הניודים ייראו יותר כהים, ומי שיש לה אור יותר כהה, אז האודם ייראה, השפתון של הניוד ייראה יותר בהיר עליה. הצבעים משתנים על פי האור שלנו, ועכשיו נשים את הביג מאמה. וגם באודמים של אלין צריך, לפני ששמים, צריך או לנער או לעשות ככה. אז זה הביג מאמה עליי. הגוון מבחינתי נורא יפה, הוא כהה, הוא לא מתאים לכל דבר, אבל יש דברים שהוא מתאים ויש דברים שפחות. הוא נורא טבעי אבל הוא טיפה כהה, אז הייתי הולכת איתו לאירוע צהריים או משהו. זה הביג מאמה. ולשפתון האחרון במארז, השפתון השלישי, שהוא קווין אסתר. זה הקווין אסתר עליי, ומי שהולכת עם איפור לבית ספר אני לא הולכת. זה יותר מתאים, זה יותר טבעי, הוא יותר בהיר, הוא מתאים ליום יום, שזה לא לאירוע, זה ליום יום. שהוא יותר ורדרד מניוד, הוא דומה טיפה למיימאי, וזה הקווין אסתר. עכשיו לשתי השפתונים שלא במארז, שזה ג'ולי וחנלה, ונתחיל מחנלה. קרבו אליי שוב. זה חנלה והוא בא באריזה הזאת. עכשיו אני אראה לכם. ככה הוא נראה, הוא טיפה יותר כהה מהניודים שיש באריזה. ככה אני חושבת, הוא נראה טיפה ורדרד כזה. אולי הוא לא יודע. בואו נוריד את הקווין אסתר. כרגיל, שעתיים מוריד אודם של אלין. ועכשיו לאודם חנלה. וזה חנלה עליי, והוא טיפה יותר כהה מהניודים, שהוא על השפתיים שאני רואה עכשיו, הוא נראה יותר כהה. אני חושבת שהוא מתאים אולי לאירוע ערב יותר, אני חושבת, ולא לצהריים ולא לבית ספר, כי הוא טיפה יותר כהה, הוא ממש כהה לבית ספר, נכון? ועכשיו לאודם ג'ולי. סגול בורדו כהה, הוא נראה באמת על השפתיים, בורדו סגול כזה נורא כהה. ובואו נשים אותו. שמתי אותו בצילומים של אלין, אני יודעת איך הוא נראה עליי, ובואו ננסה אותו שוב. לא לכל אחד זה מתאים, צריך להיות המצב בשביל לשים את האודם הזה. הוא אודם שאני חושבת שהוא בורדו והוא טיפה, כאילו יש בו טיפה סגול כהה שנותן כזה צבע. יותר אודם חורבי מאשר קיצי, הוא נראה לי לפי דעתי לאירועי ערב. אז אלין הוציאה ליין חולצות, שזה 4 חולצות ואחת מהן עליי שהיא חורשת עליה. ואני עשיתי פוסט אחד שלם, אתם תראו את זה בבלוג שלי, אני אשאיר לינק למטה ויהיה מצורף לשם.
סרטון עם לוקים שאני הרכבתי עם החולצות. זהו לסרטון של היום, מקווה שנהנתם, אוהבת אתכם, והיה לי מאוד המשך בממים. ביי!